אנחנו ניצור עכשיו שאלון 5471, קיץ 2024, מועד ב', שאלה 5, גיאומטריה עם מעגל, משולב בטריגונומטריה. הקישור שאלה למטה, אנחנו מתחילים. המשולש ABC חסום במעגל. חסום זה אומר שהקודקודים שלו על המעגל. נתון כי מרכז המעגל M נמצא בנקודה 4-8. המעגל עובר דרך ראשית הצירים, או ראו סרטוט. הנקודה A היא אחת מנקודות החיתוך של המעגל עם ציר Y. כלומר, הנקודה A נמצאת על ציר Y, אם נקודה נמצאת על ציר Y, אז ה-X שלה זה 0. מיצוע את משוואת המעגל. משוואת המעגל היא זו. אנחנו צריכים את המרכז ואת הרדיוס. X בריבוע, X מינוס A בריבוע, ועוד Y מינוס B בריבוע, שווה לרדיוס בריבוע. כאשר A ו-B זה שיעורי מרכז המעגל, ו-R זה הרדיוס, R בריבוע. אז מרכז המעגל יש לנו, A זה ה-X של המרכז, זה 4, ו-B זה 8, ה-Y של המרכז. מה שנשאר לנו זה למצוא את הרדיוס של המעגל, אבל בואו נראה מה אמרו. כן, מיצו את משוואת המעגל. אוקיי. אז יש לנו את נקודה O שהיא נמצאת על המעגל, נקודה O, והשיעורים שלה זה 0, 0. ולכן אם אני מעביר את זה, זה בעצם רדיוס במעגל. בעזרת נוסחת דיסטנס, אני יכול לדעת את האורך של הרדיוס. כן? איך הולכת נוסחת דיסטנס? D שווה האורך מנקודה עד נקודה, זה ה-X בנקודה 1, 4, פחות ה-X בנקודה 2 בריבוע, 4 פחות 0 בריבוע, ועוד Y בנקודה 1, פחות Y בנקודה 2 בריבוע, וכל זה שורש. זה בעצם, במקום D, נרשום R, זה רדיוס שלנו, נכון? זה האורך. תעשו את זה במחשבון, הכל ביחד, זה יוצא 4 בריבוע, וזה 8 בריבוע, זה יוצא 80, שורש 80. אבל לצורך הנוסחה, אנחנו רוצים את R בריבוע ולא את R, אז אם אני אעלה את זה בריבוע, וגם את זה בריבוע, פה יהיה לי R בריבוע, שווה. מה קורה אם אנחנו, יש פה שורש ריבועי ואנחנו מעלים בריבוע, זה מבטל אותו. אנחנו נשארים רק עם הבפנים. אז R בריבוע שווה 80, נלך למשוואה ונרשום, במקום R בריבוע, נרשום 80. אוקיי? יאללה, ממשיכים. א' 1, א' 2, מיצוי את שיעורי נקודה A. נקודה A נמצאת על המעגל, כן? וידוע ה-X שלה. תמיד אם נקודה נמצאת על מעגל, בכלל או על ישר או על כל דבר, אבל כרגע אנחנו במעגל. אם נקודה נמצאת על מעגל ואנחנו יודעים את ה-X שלה, נציב במשוואת המעגל ונקבל את ה-Y. ואם אנחנו יודעים את ה-Y שלה, נציב במעגל, במשוואת המעגל את ה-Y ונקבל את ה-X שלה. בסדר? אז אנחנו יודעים שהיא נקודה על ציר ה-X, על ציר Y, ולכן ה-X שלה זה 0. נלך למשוואת המעגל. יש נקודה שה-X שלה 0, נציב, ועוד Y מינוס 8 בריבוע שווה 80. נכון? 0 פחות 4 בריבוע, זה במחשבון, זה 16. ועוד נפתח פה סוגריים, בסדר? נפתח, אני אפתח לפי נוסחת כפל מקוצר, זה בריבוע, באמצע יהיה מינוס, בגלל המינוס הזה, 2 כפול 8 כפול Y. 16Y, ופה תמיד יהיה ועוד, המספר הזה, ה-B הזה, המספר הזה בריבוע, 64, 8 בריבוע. זו כבר הולכת להיות משוואה ריבועית, אז אני אעביר את ה-80 במינוס, שווה 0. יש לנו פה Y בריבוע, נכון? מינוס 16Y. ופה אני אעשה 64, מינוס 80 ופלוס 16. חיברתי את המספרים, זה יוצא זה, זה וזה. זה יוצא 0. כן, זה 0. שווה 0. תפתרו את זה, אתם יכולים בעזרת מוד 5-3. A שווה 1, B שווה מינוס 16, C שווה 0. אני אוציא גורם שותף. וקיבלנו תשובה אחת, שיש דבר כזה, זה או ש-Y שווה 0, או כדי שזה יתאפס, Y צריך להיות 16. אלה התשובות לדבר הזה, אבל המחשבון יענה לכם. בואו נראה, למה קיבלנו באמת שתי תשובות, 1, 16 ו-1, 0? הלכנו למעגל, למשוואת המעגל, ואמרנו לה, יש נקודה עלייך שה-X שלה הוא 0. היא ענתה לנו, יש שתי נקודות כאלה שה-X שלהם 0. אחת, ה-Y שלה 16 ואחת, ה-Y שלה 0. זו. היא נתנה לנו גם את התשובה הזו. הנה, Y שווה 0, Y שווה 16. ממשיכים. הצלע AB, כן. הצלע AB מקבילה לציר X. אם הצלע AB מקבילה לציר X,
אם יש ישר שהוא מקביל לציר X, כל נקודה על הישר הזה יש לה את אותו Y. כלומר, ה-Y של B זה גם 16. בסדר? 16. והנה, עוד דוגמה. סתם. אנחנו בטח נצטרך את זה, אבל הנה נקודה על המעגל, שעכשיו אנחנו יודעים את ה-Y שלה. קודם ידענו את ה-X ומצאנו את ה-Y, עכשיו יודעים את ה-Y, נציב אותו ונמצא את X. אבל בואו נראה אם צריך. נתון ששיפוע ישר BC, השיפוע של זה הוא 1. מצא את משוואת הישר BC. בסדר, צריך למצוא את משוואת הישר BC. אנחנו כדי למצוא משוואת ישר, אנחנו צריכים שיפוע ונקודה על הישר. שיפוע ונקודה. בסדר? אז השיפוע יש לנו, אחד, אמרו לנו במפורש, אז נמצא את נקודה B בדיוק כמו שאמרנו קודם. יהיה נקודה על המעגל שהוואי שלה ידוע. X מינוס 4 בריבוע ועוד Y. הוואי ידוע. זה Y של נקודה. 16 פחות 8 בריבוע שווה 80. עוד פעם פתיחת סוגריים. X בריבוע מינוס, בגלל המינוס הזה, 2 כפול 4 כפול X. 8X. תמיד יהיה פה ועוד 4 בריבוע 16. 16 פחות 8 זה 64, סליחה זה 8, ואז מעלים בריבוע זה 64, וכמו שאמרתי קודם, נעביר את המינוס 80 כבר בשלב הזה, וקיבלנו. X בריבוע מינוס 8X, זה ועוד זה, זה 80, פחות 80 שווה 0. ושוב, אתם יכולים לעשות במחשבון מוד 5-3, A שווה 1, B שווה מינוס 8, ו-C שווה 0, נקבל שתי תשובות, אני אעשה את זה עוד פעם על ידי הוצאת גורם שותף, אתם רואים? רוצה שתשפרו קצת האלגברה שלכם. X כפול X זה X בריבוע, וגם פה יש X. הוצאתי אותו, פה במקום X בריבוע אני מקבל X, פחות, הוצאתי את X ישר 8, שווה 0. עכשיו אני שואל את עצמי, מה יגרום לזה להתאפס? אפשרות אחת, תמיד שיש מכפלה של שני ביטויים, זה אפשרות אחת שזה יהיה 0, אם X שווה 0, 0 כפול סוגריים שווה ל-0. אפשרות אחת, אם x פחות 8 יהיה שווה 0. אם זה יהיה 0, 0 כפול x גם 0. נפתור את זה, x שווה 8. קיבלנו שתי תשובות. אנחנו כנראה רואים שb זה לא 0, זה 8. אבל עוד פעם, למה קיבלנו שתי תשובות? הלכנו לפונקציה ואמרנו לה, יש נקודה על המעגל שהy של ה-16 זוכרים? הנה פה, הצבנו. היא אמרה, יש שתי נקודות כאלה על המעגל שהy שלהם 16. אחד יש לה x 0 והשנייה ה-x של ה-8. הביאה לנו גם את נקודה A, כי גם נקודה A היא נקודה על המעגל, וגם ה-Y של ה-16. זו הסיבה שקיבלנו שתי תשובות. זה גם מחזק, אם אני מבין את זה, זה מחזק שהתשובה שקיבלתי היא נכונה. אוקיי, אנחנו צריכים את שיפוע ישר BC, אז בשביל למצוא משוואת ישר, אנחנו עושים Y מינוס Y1 שווה M זה השיפוע, X מינוס X1 זה הנוסחה, כאשר X1 Y1 זה נקודה על הישר, ו-M זה השיפוע. נציב את הנקודה B, y מינוס 16 זה ה-y של הנקודה שווה שיפוע 1, x פחות ה-x של הנקודה. y, אני אשאיר את זה, אני אפתח רגע סוגריים, זה x מינוס 8 וזה עובר בפלוס. x, y שווה, x מינוס 8 ועוד 16 זה פלוס 8. זה y שווה, x ועוד 8. מיצו את שיעורי נקודה c. אוקיי. שימו לב, נקודה C. עכשיו, נסתכל רגע, תראו, יש בית אחד, בית שתיים. כאילו, מיצו את משוואת BC, ומיד אחרי זה מיצו את שיעורי נקודה C. כלומר, הם קשורים זה לזה. בואו נראה בעצם מה יש לנו פה. יש מעגל, ויש לנו איזשהו ישר BC, אני בכוונה אעריך אותו. B ו-C. כשרוצים למצוא חיתוך בין ישר לבין מעגל, אנחנו כאילו פותרים שתי משוואות. כן? פותרים שתי משוואות, מוצאים את החיתוך שלהם. מה זה? משוואה אחת, זה משוואת המעגל, ומשוואה שנייה זה y שווה x ועוד 8, זה החיתוך. נכון? חיתוך של הישר עם המעגל. אז יש פה שתי משוואות שאנחנו אמורים לפתור אותן. משוואה אחת זה המעגל וזו הישר. איך פותרים? מה בעצם כתוב פה? y זה x ועוד 8. אז אנחנו נלך איפה שכתוב y, זה נשאר כמו שהוא, אבל פה איפה שכתוב y נציב, במקום y נציב x ועוד 8. x ועוד 8 זה ה-y פחות 8 בריבוע שווה 80. דרך אחרת לעשות את זה, אנחנו תכף נמשיך לפתור את זה, דרך אחרת זה בעצם לבוא לנקודה c, לסמן את ה-x שלה באות t, אנחנו לפעמים פוגשים את זה גם בפתרונות אחרים. ולומר, רגע, אם ה-x שלך זה t,
איזשהו מספר, אז אם אני רוצה לבטא גם את ה-Y שלך, אז ה-Y שלך זה T ועוד 8. כן? אם ה-X שלה לדוגמה זה היה 4, אז הייתי מציב, או מינוס 4 נניח, אז הייתי הולך לפה כדי למצוא את ה-Y, מציב מינוס 4 ועוד 8. אז אם ה-X שלך זה T, אז אני מציב T ועוד 8. ואז הולכים למשוואת למשוואת המעגל ואומרים לו, יש נקודה עליך שזה ה-X שלה וזה ה-Y שלה. T פחות 4 בריבוע, ועוד T ועוד 8, מינוס 8, הצבתי את זה במקום Y, בריבוע שווה 80. ופותרים את זה. זה יהיה על אותו רעיון, כמו זה, בסדר? אז תזכרו, יש לכם ישר, יש מעגל, אתם רוצים נקודה שיהיה חיתוך בין הישר למעגל, תפתרו את המערכת משוואות. אז הצבנו. זה פתיחת סוגריים, כבר עשינו את זה קודם, זוכרים? 2 כפול, פה יהיה תמיד מינוס, בגלל המינוס הזה, 2 כפול 4 כפול X. פה יהיה ועוד, 4 בריבוע זה 16. שימו לב, יש פה X ועוד 8 פחות 8. זה X בריבוע. פלוס, נעביר אותו מינוס 80 שווה 0. יש לנו זה וזה, זה 2X בריבוע. זה לבד, מינוס 8X. זה וזה, זה יוצא מינוס 64. מינוס 80 פלוס 16, 74, 74. אפשר לצמצם טרינום, אבל אני לא אתחכם פה, נלך בראש שלכם, מוד 5, 3, זה 2, מינוס 8, מינוס 64, במחשבון, נקבל תשובה 1, x שווה 8, ותשובה 1, x שווה מינוס 4, שימו לב שאני מדגיש לכם תמיד למה אנחנו מקבלים שתי תשובות. זה נראה מינוס 4, נכון? כי בחלק השלילי של ציר x, אז נרשום לה מינוס 4, אבל למה קיבלנו שתי תשובות? הלכנו, פתרנו את המערכת משוואות, אמרנו איכן הישר הזה חותך את המעגל, זה לפתור את המשוואות. אז היא אמרה בשתי נקודות, אחד ה-X שלה 8, הנה באמת זה נקודה B, ואחד ה-X שלה זה מינוס 4, נקודה שנייה שחותך את המעגל זה מינוס 4. ואיך מוצאים את ה-Y? מציבים. פה זה אותו דבר, מינוס 4 ועוד 8 זה 4. אז מצאנו את שיעורי נקודה C. וביקשו מאיתנו, אני עשיתי את הסרטון הזה אחר כך, מצאו את גודל הזווית ACB. סעיף ג' זווית ACB, זו. הוצאתי אותה, החוצה, אז בעצם אנחנו גם נשתמש בזה בסעיף הבא. משפט הסינוסים בעצם אומר, צלע חלקי סינוס הזווית שמולה, שווה לצלע חלקי סינוס הזווית שמולה, שווה לצלע השלישית חלקי סינוס הזווית שמולה, אבל שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם. כלומר, AB למשל, חלקי סינוס הזווית שמולה, הסינוס הזווית שאנחנו מחפשים נקרא לה אלפא, שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם את המשולש. אוקיי? מי זה הרדיוס החוסם את המשולש? זוכרים? זה רדיוס בריבוע, וכבר מצאנו את זה קודם, זה שורש 80. AB, אפשר לדעת את האורך שלו, AB זה מי? X ימין ל-X שמאל. מ-0 עד 8, משום שזה קו שמקביל לציר X. מ-0 עד 8 זה 8, אז בואו נרשום את זה מספרים, 8 חלקי סינוס אלפא שווה ל-2 כפול שורש 80. אני אוסיף פה 1, משום שאני כבר מלמד אתכם את זה כמעט בכל קורס. אם יש לי שבר שווה לשבר ואני רוצה את זה, אני עושה כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה. סינוס אלפא שווה ל-8 כפול 1, 8 כפול 1 חלקי 2 שורש 80. זה יוצא, נעשה את זה בעשרוני, זה יוצא 0.44721, אבל אני אעשה שיפט קוסינוס, שיפט סינוס לאנסר, וקיבלנו שזווית אלפא שווה 26.56, ונעבור לסעיף הבא. הנקודה E אמצע BC, E אמצע של BC, מצא את רדיוס המעגל החוסם את משולש AEC. AEC. E זה אמצע BC, בואו נוציא את זה לפה. מצא את רדיוס המעגל החוסם את המשולש AEC. הנה, בואו. מה אומר משפט הסינוסים בעצם? כי זה נראה מה, צריך להעביר עכשיו מעגל שחוסם את משולש AEC ולמצוא את הרדיוס שלו? לא, לא צריך להיבהל. המשפט הסינוסים אומר דבר כזה. נעשה ככה אפילו. A, E, C. נכון, זה מעגל שחוסם את A, E, C.
מה אומר המשפט הסינוסים? אומר צלע, נניח AE, חלקי סינוס הזווית שמולה, שווה לצלע חלקי סינוס הזווית שמולה, שווה לצלע חלקי סינוס הזווית שמולה, אבל שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם את אותו משולש. אז גם בלי לסרטט, אני מבין שאם אני עושה AE, חלקי סינוס הזווית שמול, סינוס 26.56, אני מקבל פעמיים רדיוס החוסם את המשולש AEC. מה נשאר לי? למצוא את AE. E זה אמצע, אמצע קטע, אפשר למצוא אותו. איך זה הולך? XE שווה X בצד אחד ועוד X בצד שני, חלקי 2, זה יוצא 2, 8 פחות 4 זה... איך נמצא את YE? באותו רעיון. Y בצד אחד ועוד Y בצד שני, חלקי 2 זה 20, חלקי 2 זה 10. ועכשיו, כדי למצוא את AE, נעשה דיסטנס בין A ל-E. אז AE שווה, אנחנו כבר מכירים את זה מכל השאלה, נעשה את זה קצת יותר מהר. זה X פחות X, 2 פחות 0 בריבוע, ועוד Y פחות Y בריבוע, שורש. זה יוצא 4, זה יוצא 36, זה יוצא שורש 40. אני חוזר לפה, משפט הסינוסים אומר AE שזה שורש 40. חלקי זה פעמיים R. אני במחשבון עכשיו, שורש 40, חלקי סינוס 26.56, יוצא 14.144, שני R. נחלק ל-2, R שווה 7.07. זהו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.